תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום עמודים תמ"ח, תמ"ט. בשיעור הקודם דיברנו על נושא מאוד מאוד חשוב שיש לזכור אותו היטב. כל הבא בתחילת אצילותו אינו מקבל שום שינוי. דיברנו בעיקר, החוק הזה הוא חוק כללי, וראינו שעיקר הלימוד שלנו בו לא פה, אלא באופן כללי, הוא על בית האמונות הראשונות. שהתנועה הראשונה מצד, התפיסה שלנו כמובן, מצד הבורא, זה הבריאה עצמה. עצם הקיום של הבריאה מראה לנו על האמונה שלנו בבורא שהוא טוב ומתאים. היות וזו התנועה הראשונה שנעשתה כלפי הבריאה, אנחנו מקבלים את הבורא כיסוד ראשון, כנקודה אמונית ראשונה, שהבריאה הזאת היא, והטבת הבורא היא בלתי משתנה. נקודה שנייה זה פעולת הנברא, שבאה בראשונה, שהיא הפעולה של הרצון ליתר דבקות. אלה בית האמונות הראשונות שלנו, שעליהם מבוססת כל התורה כולה, וכמובן צריך לשלב ביניהם, שהוא הצורה של הקו האמצעי, שמשלבת בין בית הבחינות הללו. מה שלענייננו כאן, שיסוד שהוא בא מתחילת אצילותו, ראש א' יסוד, אינו משתנה. ולצורך ההשתנות של צמצום ב' למצב של צמצום א' וצמצום ב', או קטנות וגדלות, כמו שנראה באצילות, לזה נועד פרצוף הכתר. הפרסה נועדה לתת את האפשרות הזאת בצורת האלכסון שבה, שנותן את האפשרות לעליונים ותחתונים, ליכולת להיות במצב של תנועה של קטנות וגדלות. הפרסה נותן את האפשרות לכתר לעשות את התנועה הזאת, וכתוצאה מהתנועה הזאת, כל מה שלמטה מכתר יכול להצטרף לתנועה הזאת, אבל העליון, יסוד, שומר על צמצום ב'. בהמשך נראה שהתנועה של כתר, היא לא יכולה להיות בין צמצום א' לצמצום ב', אלא התנועה צריכה להיות, כמו שעושה ריחנפין בעולם הצילות, בין קטנות לגדלות במסגרת צמצום ב'. כי צמצום ב' הוא לא משתנה, ולכן התייצב הצמצום ב' על ידי חיזוק אותה פרסה בעולם הצילות. בינתיים, אנחנו נראה שזה גרם לשבירה דווקא, הכתר הזה. אבל זה לא סותר את העובדה שצריך איזושהי תנועה כזאת בין קטנות לגדלות, או בין במקרה הזה בין צמצום א' לצמצום ב', שלא תלוי בראשון שעשה את צמצום ב'. כי הראשון שעשה את צמצום ב', הוא לא מקבל שינוי. לכן ראש א' יסוד, שיצא בגלגלת הביניים, לא מקבל שינוי. עוד ראינו שהאלף, שמייצג את השיתוף של מידת הרחמים בדין, שזו התחלה ראשונה לעולמות, ליכולת לראות את נקודת האלם ומתוכה להעלות חסרונות, היא האלף, ולכן היא הראש וההתחלה של כל הקבית אותיות שהעולמות יבראו בהם. הוא לא מעריך בזה, כבר אמרנו שבאות א' אפשר ללמוד יותר על האלף, בתשובה א' בחלק ו' אפשר ללמוד יותר על האלף, מי שרוצה להרחיב את הידיעות שם. אנחנו נמצאים אותה באות תד זין, בעמוד תף מם זין, בטור בית. אות תד זין. והנה נתבהר, אשר תיקון הפרסה אינו בראש האלף שהוא יסוד, שמתאמור ולמעלה, מתאמור דאק ולמעלה. מדוע? כי זה הראש הראשון, שם לא נתקין הפרסה. אלא בראש הבית. שהוא מטבור ולמטה, שבפנימיות נהי דאק, טבור ולמטה דאק, ובחיצוניות הם הגר דנקודים, ששם מקום מה ובן דאק. דהיינו, אם אנחנו מסתכלים על הציור, אז זה המקום, אומר, לא המקום הזה שלמעלה מטבור, שפה יצא ראש א' יסוד למעלה מטבור, אלא למטה מטבור, איפה שיצא ראש הנקודים, פה הותקנה הפרסה, בעולה ויורד. יכולה להיות במקום הזה, בכתר, בנקבי נעם דקתר, יכולה לרדת למקום הפה, דהיינו סוף שליש עליון דני דאק. אז היא עושה את התנועה הזאת, בין קטנות לגדלות. שעבב של השם הוויה רומז עליו כנודע. איפה ראינו את זה? בסג. שבסג י' כ' ו' כ', הוו הוא במילוי אלפין.
בשונה למשל מפרצוף האב, שכולו במילוא יהודים. ועל כן יוד כידי הוויה דסג, שם יתאמור ולמעלה, שאין עניין הפרסה והייתתה נוהגים שם, הם משווים לפרצוף האב. במה, איפה רואים את ההשוואה הזאת? במילוי של יוד כי. המילוי הוא יוד, גם באב וגם בסג. אבל בבב שזה מתאבור ולמטה, יש מילוי של א', להורות על צמצום ב'. לכן אומר, יוד כי מתמלאים עם יודין בשווה לפרצוף האב. עברנו לעמוד תף ממך. אבל הבב דהוויה דסג, שהוא מתאבור ולמטה, היא מתמלאת עם א'. למה? מה מורה א' הזה? כבר אמרנו שא' זה הפרסה. לכן א' הזה מורה על תיקון הפרסה שנעשה במקום הזה של נקודות דסג, שהוא מלביש על נהי דאק. והתחלקות של מים עליונים של יוד של למעלה מהלכסון של א', ומים תחתונים של היוד של למטה מהלכסון א'. ותדע שמטעם זה נמצא הוויה דמה שמתמלאות כל דלתיותיה במילוי אלפים. למה? משום שכל עיקר הצילות, הצילותו של פרצוף המה, הוא רק בסוד הפרסה בשיתוף די תתה. רוצה לומר, יצא למטה מטאבו, וגם יצא בצמצום בית. וזה על ידי כך, והסימן לכך הוא, שאנחנו רואים שהמילוי מילוי אלפין. מילוי אלפין מורה על צמצום בית. אגב, נלמד שיות כיבב כבמילוי אלפין, זה גימטריה מה? שזה גימטריה אדם. יוצא שהאדם יצא בסדר של צמצום בית, ולא בסדר של צמצום א', והסדרים מיוחדים לצמצום ב', ואדם בנוי בג' קווים, ימין שמאל ואמצע, כמו צמצום ב', ולא כמו צמצום א', שיש רק עליון ותחתון, או פנימי וחיצון. אומנם, בהוויה דאב, אין בו מילוי א', כל עיקר, למה? כי באב אין צמצום ב', וא' מורה לצמצום ב', כי כל ההבחן שבין אב לסג, הוא בעניין חיבור היתתה שנעשה בפרצוף סג, שהיתתה עלתה לבינה והתחברו יחדיו, ולא בפרצוף אב, כי שם לא היה החיבור הזה. ואפילו בהסג אין החיבור ניכר, אלא רק במקום שמתאבור ולמטה בזירנפין של הסג, בבב שלו, ולא מתאבור ולמעלה, שזה נקרא מבחינת האב שלו או הטעמים שלו. סג דסג זה הנקודות שלו. רק בסג דסג, שנראה בהמשך שכך הוא נקרא, יש שם את המילוי אלפין, שהמילוי אלפין מורה על צמצום בית. זה שהאלף מורה על צמצום בית, זה הסימן לכך שיש את המציאות של האפשרות לעלייה וירידה. הוויה דסג, היא האחרונה, היא למה לא באלף אם זה מתחת לטאבו? שאלה טובה, מכיוון שהאי החולה מייצגת עוביות השורש, ועוביות השורש בעולם הניקודים לא הייתה מצומצמת בצמצום ב'. כשיצא בחינה א', אז כמו שכשיצא ד', אז היא כוללת ג', ב', א', אבל לא באים לידי ביטוי. כשיש את האב שהוא בחינה ג', אז בחינה ב', א', נמצאים בג', אבל הם לא באים לידי ביטוי. כשיוצא סג, יש לנו את ב' וא' ושורש בתוכה. אבל הם לא באים לידי ביטוי. עכשיו הגענו לשאלה שלך. אתה שואל, למה שורש אין לו מילוי אלפין? למה ה' אין לה מילוי אלפין בסג? תשובה, כי הו' מראה על צמצום ב'. אבל ה' שזה שורש בעולם הניקודים, יצא כמו צמצום א'. יש לו יוד כבב כמלאים ואין לו צמצום בית. לכן בשורש שמוציא עכשיו את בחינת הניקודים, הוא מראה רק על הוו בצמצום א' ולא על ה'. לעומת זאת, השורש של עולם הצילות שיוצא במילוי ה' כשורש, אז השורש שלו, מי השורש של הצילות? נקודים. בנקודים ה' כן תהיה ממולד באלף, כדי להראות מה שיצא אחר כך כן יהיה במילוי אלפין. הסיבות לשבירה היא שהיה לאבא ואמא, היה לה איזושהי מחשבה שאפשרי הדבר,
שכן אפשר לצאת בצמצום א', זאת אומרת, הנה, צמצום א' לא נעלם מהעולם, הנה, בשורש יש צמצום א', אז אם יש צמצום א', אז אפשר לצאת בצמצום א'. יש אבר מינה לחשוב שאפשרי. למה? הנה, יש מציאות כזאת. אבל בעולם הצילות אין יותר מציאות כזאת. עוד י' ז' ועם זה תבין עניין הזיווג די הפסג שמחמתו יורדת היתתה מנקווה עיניים. מה יש להבין? אומר, עכשיו הבנו שזיווג שאב אין בו צמצום ב' וטעמים דסג גם אין בו צמצום ב', רק בנקודות דסג. שמחמתו של הזיווג הזה יורדת היתתה וחוזרת למקומה כמתחילה. כי ידעת שראש הסג מלביש על החגת דאב עד החזה, דהיינו מחזה דאב עד הפה שלו, כמו שבכל פרצוף יוצא שם הראש, להיותו בחינת התפשטות בית שלו, סג התפשטות בית של אב. התפשטות בית היא במקום הגוף, כנ"ל בחלקים הקודמים, כמו שאנחנו יכולים לראות פה בסג, שסג שיוצא מאב הוא מלביש מפה עד מקום החזה, הפה של סג במקום החזה דאב ומלביש עד הפה שלו. אותו דבר אב, אב מלביש מחזה עד פה תגלגלת, כך שם מלביש הראש. על זה הוא אומר גם פה, ועל כן אור האור שאב משפיע אורותיו לסג, לא אור, אחר, ועל כן אחר שאב משפיע אורותיו להסג, ומתוך שבאור אב אין בו כלל כנן תהיתתה בעיניים כנן, אין לו אלפין. למה? כי אין בו צמצום בית. על כן כשבאים אורות האב בסג מורידים גם תהיתתה שבניק ועיניים לסג למקום הפה, למקום הפה שזה מקום האמיתי כמו שהיא באב. למה? איך הם עושים את זה? מה זה? האור בא ודוחף את תהיתתה? מה זה דבר גשמי שהוא בא ודוחף את תהיתתה? התשובה לא, אלא הדחיפה היא על ידי שכשמגיע האור הוא מעורר את אותה השתוקקות של צמצום א'. למשל, אם אני מאיר באור של מוזיקה עכשיו, אז מתעורר הרצון שלי למוזיקה. אם אני מעורר עכשיו איזושהי אכילה ושם פה אוכל שיוצר תאווה בעיניים, אז הבטן מקרקרת לאוכל הזה. אז כשאני מאיר באור של צמצום א', אז מקרקר הרצון הזה של צמצום א'. לכן כשאני נותן לאור הפסג הזה לבוא למדרגה, מאפשר לו או מושך אותו לבוא למדרגה, בעצם גיריתי, יצרתי גירוי לרצונות האלה של צמצום א', וזה מוריד את היתתה, כי זה מעורר את הרצונות האלה של צמצום א'. ולמטה בעולם התיקון שהוא עולם הצילות, ששמה היתתה במצח, נעשה התיקון הזה על ידי עליית מן מהתחתונים כמו שנדבר במקומו. אבל כאן עדיין אינו נוהג עליית מן, אלא הזיווג נעשה מאליו, כלומר על ידי נקראת הסג שהוא מספיק מאורות דאב, שהאורות האלה מורידים היתתה למקומה האמיתי כנ"ל. מה רוצה לומר? כשרוצים אור הבסג שגורם להתעוררות הגדלות מעולם הצילות והאלך, עושים את זה על ידי זה שמהתחתונים מבקשים את הגדלות הזאת, שזה מקום השכלול. אבל בסג זה לא קרה כך, אלא בסג הדלת ג' שעלו מהנקודות, שעלו בנקודות הסג, הם אלה שמעוררים את האור הפסג. לא צריך לבוא מהתחתונים הביקוש לאור הפסג, אלא הוא קורה ממילא, שאחרי הקטנות מתעוררת הגדלות. זה חשוב לנו להמשך התהליך לזכור את זה, כי תשאל שאלה אחר כך, אחרי שגמרנו את הזיווג על בית א' בקטנות, איך התחילה הגדלות? האם מישהו בא ואמר אני רוצה גדלות? בעולם הצילות כן, בעולם הנקודים לא. לא היה צריך מישהו שיבוא ויגיד אני רוצה גדלות, אלא מתוך שנגמרה הקטנות והיה שם גם רשימות של ד' ג', אז רשימות של ד' ג' עכשיו נולדו על ידי אור הבסג. אז מה למדנו פה, באות הזאת? למדנו על אור הבסג,
או מההתחלה, מה למדנו מההתחלה? שתיקון הפרסה היה רק בכתר ולא בראשה לפיסות. עוד ידיעה שלמדנו באות תת זין, שהסימן שצמצום ב' נעשה רק מנקודות הסג ומטה, זה שבוו יש מילוי אלפין, ולמדנו שלמעלה מכך אין מילוי אלפין, וזה מורה על כך שיש אור של צמצום א' למעלה מהוו דסג. ואב וטעמים דסג הם למעלה מהצמצום, לכן כשנימשך האור משם, אז הוא יעורר דווקא את הגדלות. זה למדנו באות י' ז', וידיעה נוספת באות י' ז', למדנו שהאור, אור הבסג, בעולם הנקודים נמשך מאליו, ובעולם הצילות והלאה, צריך להיות מן מהתחתונים בשביל זה. זאת אומרת, אתה לא נהיה גדול, אלא אם כן אתה מבקש את הגדלות הזאת. אם לא, אתה נשאר קטן. אות י' ח'. והנה אחר שנעשה הזיווג, דה הבסג, הנל, יוצא מזה בית פעולות. אחת בפנימיות אק, דהיינו באזון הפנימיים שמתעבור למטה שלו, ואחת בחיצוניות אק, דהיינו באגר של הנקודים, המלושבים מחוץ לו מתעבור למטה. זו נקודה מעניינת, שאומר לנו שכשאתה עושה איזושהי תנועה, היא משפיעה בכמה רובדים. וזה שמשפיע בכמה רובדים, השאלה לאיזה רובד אתה מתייחס. כי אם תתייחס רק לרובד החיצוני, ולא תתייחס לרובד הפנימי, אז אתה תקבל את ההרגש רק בתנועה החיצונית, ויכול להיות שהתנועה הפנימית תפעל עליך אפילו יותר חזק מהתנועה החיצונית. ואז אתה לא תדע מה קורה. כיוון שזה פועל בכמה רובדים. אתה למשל יכול מבחוץ להיות שמח, בשביל להיות עצוב, ואחר כך זה יתפרש כתסכול מאוד גדול, או כעצבנות מאוד, או ככעס מאוד גדול כלפי חוץ. למה? לא התחשבת ברובדים הפנימיים שגם שם זה משפיע. וזו תורה גדולה מאוד העניין הזה. זה דבר מאוד מעניין להבין את כל התנועה שנעשית בעולם ברובדים, ולא כתנועה שהיא חד-ממדית. ואם אתה מבין את התנועה הזאת, ואתה רואה גם, למשל, אתה לומד באופן כזה, או מדבר עם אדם באופן כזה, או שומע אדם באופן כזה, זאת אומרת, הבן אדם אמר לי משהו, שמעתי. הוא אמר לי, אתה יכול להביא לי כוס תה, אבל יכול להיות שהוא גם אמר לי, תגיד, אתה חבר שלי? והוא יכול להגיד לך, אני זקוק לך. והוא יכול להגיד לך עוד הרבה דברים עמוקים מבפנים של דברים שקרו מנחם בעבר, ויש לו משקעים, הוא רוצה לבדוק את המשקעים האלה דרך זה שהוא מבקש כוס תה. השאלה, כמה אתה מקשיב? כמה אתה מקשיב עמוק לעולם, לחיים? יכול להיות שקרה לך משהו היום, ואתה לא מקשיב לו בעומק הנכון, ואתה חי רק את הרובד החיצוני, ואתה לא משפיע על נפשך. העומק של האדם, יש לו חשיבות גדולה לכמה האדם יכול לנהל את חייו. ככל שאתה מקשיב לרובד יותר חיצוני, תדע שהקליפה חוסמת אותך מרובדים פנימיים. האדם צריך כוח כדי ללכת לעומק פנימי, אבל לא מספיק רק ללכת אליו, גם צריך להתחייב אליו. ברגע שאתה הולך לרובד פנימי ומתחייב אליו, יש לך יותר עבודה, אבל אתה יותר מנהל את חייך, מאשר אתה נותן למציאות לנהל את חייך. כי ממילא היא משפיעה על הרובדים הפנימיים. אם לא תנהיג את עצמך במקום של הרובד הפנימי, ממילא אתה תונהג על ידי הדברים שקורים ממילא. אתה רוצה לקבל את המושכות של חייך על עצמך, לא תעשה את זה בפראות של שליטה חיצונית. תצטרך ללכת לרובדים הפנימיים, ומשם לנהל את חייך, כי הם המשפיעים יותר על חייך מאשר הרובדים החיצוניים. לכאורה הם פחות מורגשים, אבל הם יותר מנהלים, ובכלל, בסופו של דבר, הם יותר משפיעים. למרות שאתה חש אותם, במפגש הראשוני פחות. כי בחיצוניות אק, מוריד הכתר דנקודים את הנהי שלו, ומלביש אותם למוחין בחוכמה ובינה דנקודים. דהיינו, יש ירידת היתתה בכתר. שפירושו הוא שמוריד את היתתה מנקבי עיניים שלו. המבדלת בינו לבין החוכמה ובינה דנקודים, שהוציא אותם לבחינת גוף, ואתה הורידה את היתתה למקומה האמיתי, לפד דנקודים, כמו שראינו את התנועה הזאת, שעשה בראש דנקודים, שהוריד את היתתה מהמקום של נקווה עיניים דקטר, למקום הפה דקטר. אבא ואמא,
שהיו במצב הקטנות, למטה מהמסך, היו כמו גוף, כמו חגת. וברגע שירדה היתתה למטה, אז אבא ואמא חזרו לבחינת ראש. אז על התנועה הזאת הוא מדבר. הוא לא בא ללמד את התנועה, בא ללמד את הרובדים של מה שקרה בתנועה הזאת. אז באו רבסג והוריד את היתתה, שהוציא אותם לבחינת גוף. ועכשיו הם עלו למעלה. ואתה הוריד את היתתה למקום האמיתי, לפד הניקודים. בסוד כמץ, אשר מתחת לאותיות י' כ' ו'. אז אם זה כמץ, אז איך היו"ד כ"ו חזרו לראש? למה הוא לא מקמץ מהם את החוכמה? היות והקמץ למטה מהי"ד כ"ו, אז הוא לא משפיע, כי כל כוח פועל במקום ממצאו ולמטה, ולא במקום ממצאו ולמעלה. כל זמן שהקמץ היה פה, בעיניק ועיניים זה כתר, אז הבבים תחת הקימוץ הזה. אז הם לא יכולים לקבל את החוכמה. ברגע שהקמץ ירד למטה מהבבים, אז הוא מקמץ אולי על האחף. על זד הנקודים, אבל הוא לא מקמץ על הבבים היותר, כי נמצא מתחת לבבים. וכל כוח של דין פועל ממקום מצור ולמטה, ולא ממקום מצור, הוא למעלה. למדנו מה זה קמץ, שיש נקודה של היתתה, שעושה סיום למדרגה על הבב, על הפתח. אז בגלל שהיא הגיעה למקום הזה, אז היא עושה הפסק שם. אז כשזה נמצא בכתר, ונקווה עיניים זה כתר, אז זה לא משפיע על הכתר, אז זה כתר יכול להיות חוכמה, אבל הוא לא יכול לתת אותו למטה, לאבא ואמא. אבל כשהקמץ ירד למטה מהאותיות, כמו שהוא אומר, בסוד קמץ אשר מתחת לאותיות י' כ"ו, דהיינו מתחת לאבא ואמא, אז עכשיו אבא ואמא כן יכולים לקבל חוכמה, והם נכנסים לתוך הראש, לתוך מצב של גדלות. זה נקרא פנים באחור. למה פנים באחור ולא פנים בפנים? יש שם בעיה עם הבינה, שתרף נראה אותה. וחזרו היו"ד כ"ו שהיו בבחינת חגד ונסו לבחינת חב"ד. עוד פעם, מה הייתה התנועה? באו ועוד י"ז אמר שמה שמוריד את היתתה זה אור הפסג. מה בנקודים גם להורדת היתתה לאור הפסג? לא צריך ביקוש מהתחתונים בנקודים, זה בא לבד בגלל שהיו שם רשימות של ד' ג'. אבל שימו לב שהתנועה הזאת הייתה רק לטובת הגרדה נקודים ולא לטובת הזדה נקודים. למה? כי הקמץ, דהיינו היתתה, ירדה למתחת לאבבים, ועדיין נשאר שם קמץ. למה? כי בינה עצמה שנמצאת באבא ואמא עדיין לא רוצה חוכמה, ולכן זה נקרא שם קמץ. למה היא לא רוצה חוכמה? אין לה דלת ג'. אם היה לה דלת ג', אז גם אצלה היה אור הפסק בא באופן אוטומטי. לא בא אור הפסק שם. למה? כי לא היא רצתה אור הפסק, היא לא רצתה חוכמה. למה היא לא רוצה? כי הטבע של בינה היא שהיא לא רוצה חוכמה, היא רוצה חסדים. מה יגרום לה כן לרצות חוכמה? אם יבואו הבנים ויבקשו ממנה חוכמה. אבל לא היו בנים שמבקשים חוכמה, אז עד הנקודים הייתה להם רק הרת כלים. בפנים באחור שם הם מקבלים אור הרוח, אבל תכף נראה שהייתה תנועה שעולים בה בנקודה ומבקשים מבינה, תני לנו החוכמה, ורק אז היא הופכת פנים בפנים ויורד משם הקמץ. בינתיים התנועה שלנו שהיא פסיעה ג' הייתה ממקום ניק ועיניים דקטר למקום פה דקטר, שבזה זה מעלה את אבא ואמא להיות בחינת ראש ולהיות בחינת חב"ד כמו כתר. לכן אומר, דהיינו עלו לבחינת גר וראש, אבל זה מספיק רק לבחינת החוכמה בינה דנקודים עצמם, ולא למי? ולא לזד, נכון, יפה. אבל לזד הנקודים אין שום הערה נמשכת עוד. למה? מטעם שאין בחוכמה בינה, אלו מבחינת היתתה ולא כלום. היתתה, הכוונה היתתה דזיווג. דהיינו, ד' ג' דזיווג. אבל היתתה מצד צמצום יש בהם, אבל זה לא עוזר להם. אור הפסג לא יכול להוריד את היתתה מהם ולתת להם אפשרות להתפשט מן ההווה, ועל כן אין להם יחס אל הזון הכלולים מהיתתה, כמו שנדבר שם באות י"ב ואות ט' כאן. פעולה שנייה נמשכה מהזיווג דהפסג הנ"ל, דהיינו פעולה אחת שנמשכה מאור הפסג
היא הורדת היטתה מניק ועיניים דקטר. זה סיכמנו, זה הפעולה הראשונה. למה היא גרמה? להחזיר את אבא ואמא להיות ראש. עכשיו, קרתה עוד פעולה. פעולה שנייה שנמשכה מהזיווג דה הפסג, הנהל אלזון הפנימי עם דאג שממטה לטבורו, כי אור זה ירד ובקע לאותה פרסה שבפנימי הוא דאג. שימו לב, קרה משהו בפרצוף הפנימי, ברובד הפנימי, מעולם הנקודים. המבדלת את הזון הפנימי ומוציאה אותה מחוץ לאצילות השג. דיינו, בנקודות השג, אחרי שהיה בעולם הנקודים צמצום, זה קרה גם בנקודות השג. בנקודות השג הוא אומר, עכשיו ירדה היטתה הזאת, גם בזד הנקודים, ואתה נתבטל זה, וחזר ונתפשט אור השג אל הזון הפנימיים. מי זה הזון הפנימיים? אותם זד הנקודים שהסתלק מהם האור בעקבות צמצום בית, עכשיו בעקבות אור הפסק של ד' ג' בקטר גרם להורדת היטתה בנקודות הסג. בזד הנקודים לא, בנקודות הסג כן. כמו שהיה מטרם תמצומני, דיינו עצים רגלי דאק. כי אז גם הבינה וזירה בלמר חוצצו לחוץ מני דאק, ונעשה לג' ללמוד בריאה יצירה ועשייה, חזרו אותה לבחינת הצילות, דיינו לני דאק כבתחילה. זה תמיד דברי הרב הנ"ל שאומר שהפרסה הוא תיקון לצורך הבריאה כנ"ל. כי על ידי התיקון של עלייה וירידה אשר בהפרסה, הוחזרה הבריאה יצירה עשייה לנהי דאק ושבה לבחינת הצילות. כמובן שצריך תירוץ עכשיו. תירוץ למה? מדוע ברובד הפנימי הזה של נקודות הסג כן ירדה היטתה? ובנקודים לא ירדה היטתה. בזד הנקודים. דיינו בין הבבים על זד הנקודים. הוא לא נותן לנו פה הסבר, אבל כעובדה בינתיים אנחנו מקבלים, וצריכים לזכור שצריכים פה עוד הסבר, עוד תירוץ, אבל אנחנו נמצאים עכשיו בפעולה השנייה שנגרמה כתוצאה מאור הפסג. פעולה אחת, הורדת היטתה מניק ועיניים דקטר לפה דקטר. פעולה שנייה, הורדת היטתה גם בנקודות דסג, שגרמה למעין גדלות בנקודות דסג, כמו שהיה להם בצמצום א'. עוד יותר. יש הורדה של היטתה מכתר לאבא ואמא. אופי, זו הפעולה הראשונה, כן. מה זה גרם לאבא ואמא? זה גרם לזה שהם חוזרים חזרה להיות ראש אחד עם כתר. מצוין. מה זה גרם לזאת? הנקודים? הזאת הנקודים עצמם עדיין לא קיבלו שום אור. כן. והפעולה השנייה, שזה הוא אומר שזה הרובד הפנימי יותר, שבנקודות דסג אנחנו רואים ששם השינוי הזה כן חל, והיטתה ירדה בנקודות דסג. לעומת זאת פה, בזד הנקודים זה לא קרה, והוא אומר שעדיין צריך לזה תירוץ. מצוין. מצוין, יפה, סיכם אלירן את בית ההשפעות. הלאה. עוד יוטט. ומתוך שהגרד הנקודים מלבישים על הנהידאק, נעשה גם כאן זיווג של נהידאק, עם החוכמה הובינה, את הנקודים. כנ"ל באב וסג, והשפיע עליהם אור המלאפו. דהיינו שורוק. שור סוד וו ונקודה. מה זה שורוק? שורוק זה אומר השלמת כלים. בכלים זה אבא ואמא. למה יש לזה חשיבות? כי זה גורם לזיווג בין אבא לאמא. כל זמן שלא היה אור השורוק כזה, אז אין בשביל מה שאמא תעשה זיווג עם אבא. אין כלים לתת להם. ברגע שיש כלים, אז אפשר לעשות זיווג כדי לתת להם אור. שפירושו מה זה וו הנקודה של שורוק, שפירושו מבחינת היטתה מהירה תוך האותיות דיות כבר, והיטתה נקראת נקודה.
מבחינת הפדל נקודים הוא שעוד וב, באה נקודה בתוך הוו, ונתקללה מהוו של החוכמה ובינה, ואמן זה יתר. כי מטרם שקיבלו סוד המלאפום, השורוק, מנהי דאק, הכוונה מנקודות הסג, שבהשפעה השנייה שלהם, קיבלו אתה את אור הפסג וקיבלו גדלות, לא יכלו להשפיע על הזאת כלום, משום שלא היו כלולים מעית אתה, כנל. כי אבא ואמא לא היו כלולים מעית אתה, כי, ותכף נדבר על הסיבה, כתר לא נתן את העית אתה דזיווג לאבא ואמא. לאז לאבא ואמא אין דלת ג' לאבא ואמא אין העית אתה דזיווג ולא קיבלו אותה מכתר, אלא אתה מקבלים את הית אתה דזיווג, דהיינו דלת ג' מיני אידאק. והם הנקראים וו ונקודה. כי היית אתה נשאר בנקווה עיניים, שעושות נהי דקטר את הנקודים. אבל אמרת לי שהיית אתה ירדה. אז איך אתה אומר לי שהיית אתה נשאר בנקווה עיניים? הרי אמרת לי שהתנועה היא שהיית אתה ירדה. אבל הוא בא ומדגיש לנו פה. ירדה, היית אתה דצמצום, אבל היית אתה דזיווג לא ירדה. כי מצד אחד הוא אמר לי קודם, שבעקבות אור הפסג ירדה היית אתה. ואתה הוא, עכשיו הוא אומר לי, היית אתה נשארה בנקווה עיניים. אז תחליט, הייתה פסיעה או לא הייתה פסיעה? פסיעה ג' אומרת שהיית אתה ירדה מנקווה עיניים דקטר לפתק כתר. ואתה עכשיו אומר לי, לא ירדה? אומר, לא, יש הבדל. היית אתה דזיווג, לא ירדה. דהיינו, דלת ג' לא ניתנת לאבא ואמא. אבל היית אתה, דצמצום, כן ירדה, ולכן הם יכולים להיות שותפים לכתר בבחינת ראש. אז היית אתה נשארה בנקווה עיניים שהוא סוד נהי דקטר דליקודים, עוברים לעמוד תף ממתת, ויוד כיוו שפירושו חיסרון דהית אתה, ירדה לחומה מבינה שמחב דקטר. אבל אתה, שקיבל הוו של היוד כיוו תהית אתה, שסוד הנקודה שבתוך המלאפו, מה זה אתה? לאחר שהוארו אבא ואמא מנהי דאק, דהיינו מנקודות הסג כתוצאה מהערה של אבסג בכתר לנהי דאק. זאת אומרת, התנועה, צריכים לראות את הסדר. קודם אור אבסג, הורדת היתתה בכתר, הערה לנקודות הסג, דהיינו הורדת היתתה בנקודות הסג, שזה נקרא נהי דאק, והערה משם של דלת ג' רשימות בעצם, והתעוררות הרצון לאבא ואמא. ועכשיו אבא ואמא יוכלו לעשות זיווג על דלת ג'. הם לא מקבלים את זה מלמעלה, כרשימות שבאו מלמעלה, הם מקבלים את זה כחיסרון שבא מלמטה. זאת אומרת, אם היינו רוצים לתאר את זה בצורה קצת יותר פשוטה, אז היינו אומרים כך. היה קטנות בהתחלה. לאחר מכן באה הגדלות לכתר. הגדלות של כתר גרמה להערה, לעוד פעם, ההתעוררות הגופניות הרעב מלמטה, כדי שזה נקודות הסג יאירו את אבא ואמא לתת אור לזד הנקודים. אבל מלמעלה זה לא מופיע, זה צריך להופיע מלמטה. אז העליון מעורר את התחתון, את הרב של התחתון, לעלות לבקש. זה כמו שהבנת משהו בשכל, עכשיו זה מעורר לך את הרצון, ואז הרצון מעלה השתוקקות, ואז אתה חושב מבחינה פרקטית צריך לעשות את זה. אבל המחשבה לבד לא העלתה את הפרקטיקה של העניין.
המחשבה לבד אומר, לא מולידה ממך לייצר פרקטיקה, לייצר מעשה. מה יוליד ממך לייצר מעשה שזה גוף, זד הנקודים? ההשקפה תעורר את הרעב לזה, כמו אור מקיף שמעורר את הרעב לדבר, והרעב לדבר יוליד אותך לחשוב איך לפעול את זה מבחינה פרקטית. ואז תהיה פעולה פרקטית. אתה לא תלך לאכול אם לא תבין, אתה מבין שאתה צריך עכשיו להיות בריא, שהתאמנות תעשה לך, שספורט יעשה אותך יותר בריא. עכשיו אתה מתעורר לרצות ספורט בעקבות זה, ועכשיו אתה חושב איפה אני הולך לעשות ספורט, והולך לעשות ספורט. זאת אומרת, זה מתחיל מההשקפה, מההכרה העליונה, שהיא מעוררת את הרצון בגוף. הרצון הגוף עולה כרעב לראש, ואז הראש עוד פעם חושב מבחינה פרקטית. זה מעין שתי תנועות, הכרה גוף, גוף, ראש, ראש, גוף. נתחיל מהכרה. אם ההכרה ואותה מודעות, אותה תודעה היו מחוברים, לא היה צריך את התנועה הזאת. התנועה הזאת היא קצת מסוכנת. כי יכול להיות שהגוף יעלה ויבקש משהו שההכרה היא לקחה בחשבון את ההשקפה העליונה, אבל לא לקחה בחשבון את האפשרות לפרקטיקה. ואז באו לעשות זה מבחינה פרקטית, ולא לקחו בחשבון שזה רק בהכרה העליונה, אבל אולי מבחינה פרקטית זה לא אפשרי. אז למה חשבו ככה בהכרה העליונה? כי לחשוב על זה מותר, אבל לפעול את זה אסור. וזה הקשר הזה בדרך... הקשר הזה ניתק. כי חשבת שאם אפשר לחשוב על זה, אפשר גם לפעול את זה. רק רגע. יש פה איזה שהם עוד דברים שלא לקחת בחשבון. ובגלל זה הייתה שבירה. אבל אתה שקיבל עבר של היו תקיבה ותהייתתה, שסוד הנקודה שבתוך המלאפום, מן היסוד דאק וחוכמה מן הנתקלו מן היתתה, חזרו חוכמה מן ונזדווגו עליה. דיינו שהמשיכו אור העליון על המסך הזה, הכלול מיתתה, והמשיכו קומת כתר. ואור הזה חזר ונשמע גם מלמעלה למטה, לצד הניקודים. ואז המשיכו קומת כתר, עשו אבא ואמא, אבא ואמא עשו זיווג על ד' ג' פנים בפנים. ואור הזה חזר ונשמע גם מלמעלה למטה, לזד לבחינת גוף, ומלמעלה למטה זה הכוונה התפשטות מיני הווי, כמו בצמצום א'. לאחר שקיבלו החומה והתארתי אותה מיסוד, בסוד ו' ובתוכה הנקודה של היתתה, כי באה הנקודה בתוך הכלים תוך חוכמה בינה, נאור הזה הוא עצם הזין תחתונות שבאו להבין עד הנקודים, והולידה אותם ובאו למטה למקומם. לכאורה שלמות, שלמות, עשו זה בגלל דלת ג' יכולים להאיר את כל המקום החסר מהערה בדלת ג' באור חוכמה עליון של דלת ג' נהדר, גמר תיקון, העלייה וקוצבה התפשטו למטה ונשברו. למה? יסוד עומד שם, איתן בדעתו, פה יש צמצום ב', כל הבא מתחילת הצילותו אינו מקבל שום שינוי. והוא עומד שם ומחזיק את הצמצום ב'. והאבא ואמא, שבאו לכאורה מבחינה פרקטית לפעול את זה, לא לקחו בחשבון את יסוד. מה הפריע להם? הייתה להם הכרת ביניים של כתר. הם אמרו, כתר הוא הזכר שלי. כתר עשה אור המשג, כתר קיבל גדלות. אז אני גם יכולה לפעול בגדלות הזאת. אבל לא קחו בחשבון שיש מעל הכתר עוד מחשבה עליונה שחייב להתבטל אליה. ובגלל חוסר ההבנה של קבלה של משהו שמעבר לזה, הם לא לקחו את זה בחשבון, בגלל זה נפלו. דומה למה שאדם אומר, זה הרב שלי, אני עושה כל מה שהוא אומר לי, אפילו אם הוא יגיד לי לבגוד בהשם, אני אבגוד בהשם. יש את השם מעל הרב. יש את היסוד מעל הכתר. ואת זה הם לא לקחו בחשבון. לכן אם בא נביא או חולם חלום ואומר לך ללכת נגד התורה, אסור לך ללכת נגד התורה. עוד כף ב',
ויש לבאר עוד. כי נדע שכל פרצוף תחתון מלבש לעליון שלו. מפדר ראש הוא למטה. זה כבר ידוע. כמו שהתבאר טבע, פרצופים הקודמים דאק. ואם כן, שואל עוד כף א', לא, איפה? זוהי הפסיעה הדלת. זוהי הפסיעה הדלת. מה זה פסיעה הדלת? אז איך היו הפסיעות עד כה? פסיעה א', מהשערות לניק ועיניים, דלנו למקום הטבור, שהוליד את ראש הסוף. פסיעה שנייה, מטבור לניק ועיניים דקטר. פסיעה שלישית, מניק ועיניים דקטר לפה דקטר. פסיעה רביעית, נמצא באותו מקום, לא זז ממקומו, אבל נותן דלת ג' לאבא ואמא, ועל ידי זה היית אתה עושה מעין פסיעה לתוך הגוף, שזה הפסיעה הדלת שעושה זיווג פנים בפנים. אז מהי הפסיעה הדלת? שהיית אתה באה בתוך הזד הנקודים, שעשתה היית אתה דיינו שבאה בתוך האותיות דיות כבר, שם חוכמה ובין עד הנקודים, בסוד הנקודה שבתוך הוו כנה, שמכאן יכולה להתפשט לגוף דנקודים, הנקראים זין ספירות תחתונות, דנקודים, ואבן, והתעמק בעניין הדלת פסיעות הללו שעשתה את אתה, מעט את חמורתה בעיר ראשונה, בתוך הכלים דנאי דאק הפנימיים דאק. דנו בנקודות דסג. עד שבא בתוך האותיות, שהם הכלים דרך חוכמה ובינה, שאפשר בכלל לבוא למקומה, דהיינו, לגוף, למקבלי המוחים, למקום הזד דנקודים. וחוזר על הפסיעות, מסכם לנו את הפסיעות, פסיעה א' עשתה מין הידק אל נקווה עיניים בסוד חולם, ופסיעה מה זה מין הידק אל נקווה עיניים? רוצה לומר ואמר בפנים שפסיעה א' היא מסערות אל מקום הטבור דאק. ופסיעה זו יש ג' מדרגות שבו מפרט, ובאמת מסכמים את זה ככלל שבא מסערות לנקווה עיניים ליסוד. א', בנקווה עיניים דראש הסג, הב', בנקווה עיניים של יסוד, שוב במקום הטבור, ג', בנקווה עיניים דקטר דנקודים, וכל אלה הייתה בסוד חולם שבמעלה אותיות י' כ' דיינו בסוד הייתה בעיניים י' כ' באחר. מבחינה זו היו י' כ' שהם אחר פניקים לגמרי מהייתה כנה לאות י'. ופסיעה ב', עשתה מני, יש פה הרבה מה ללמוד, אבל אנחנו קצת ממהרים. פסיעה ב', עשתה מנקווה עיניים דקטר זה נקודים, אלא פה זה נקודים. זה לא הפסיעה בית שלמדנו. מה הפסיעה בית שלמדנו? מנקווה עיניים די יסוד, לנקווה עיניים די כתר. פה הוא אומר, פסיעה בית סתם מנקווה עיניים די כתר, זה נקודים, אלא פה זה נקודים. יסוד כמעט שמתחת הוא יוצא י' כבב. שעל ידי זה חזרו רוחמה בינה לבחינת ראש. כי יצאו י' כבב, שהיו בבחינת חגת, הוא בא לבחינת חבת של ראש. ועדיין הם נקיים מהיתתה, שהיא נמצאת למטה מהם, יסוד כמעט. פסיעה ג' עשתה על ידי הזיווג של יסוד דאק, שאז באה לקבל בתוך הכלים דרך חוכמה ובינה, דהיינו בתוך האותיות י' כ' ו'. אשר אז, על ידי הזיווג דה אבא ואמא, היא יורדת למקומה לזון דנקודים, וזו פסיעה ד'. מה פסיעה ד'? לזד הנקודים. ותדע שפסיעה זו מכונה פסיעה לבר. פסיעה לזד הנקודים. שפירושו כי יצא לבר מהצילות, מהצילות, הכוונה למטה מפרסה, כי הכלים דזיין, ספירות תחתונות, שלא היית אתה שנתפשטה בהם, העירו בתחילה לבר מהצילות, בכוח הערת יסוד דאק, שהשיבה ביה להצילות,
בין נקודות השג. לא בין נקודות השג ולא בנקודים. אמנם הזאת לא יכלו להתקיים כן, והביאה שלהם חזרו ויצאו ונפרדו מהצילות, שזה מכונה שבירת הכלים. למה זה קרה? מכיוון שכוח הדין פועל ממקום מצוב ולמטה ולא מקום מצוב ולמעלה. דיינו, יסוד ששולט על צמצום בית לא שולט על עולם הנקודים, על שיחה, על נקודות השג. אז יש בנקודות השג ירדה היתתה, וראש א' יסוד שומר על היתתה ונקבלה, זה לא משפיע על עולם נקודות השג. שם יכול לרדת, אבל זה לא אומר שבנקודים יכול לרדת. ולכן מכונה פסיעה זו אחרונה בשם פסיעה לבר ואבן, ולהיל באות י' ביארנו בית פסיעות בבחינת החולם עצמו. אז עומד פה בעל הסולם על ההבדל באמירה פה לאמירה שם, כי יש בבחינת חולם שאין בו תיקון של הפרסה, דיין שיכול להתפשט מתחת האותיות שהייתתה שבניק ועיניים די יסוד, ויש בבחינת חולם שיש בו עניין העלייה וירידה שהייתתה שבניק ועיניים די כתר די נקודים, וחשבנו אותם לבית פסיעות. לכן יוצא לנו פה חמש פסיעות. לפי זה יהיה כאן פסיעות. דיין, דל פסיעות אתה עד ביתה לתוך הכלים, דוח מאמינה, הוא פסיעה אחת לבר. אז השאלה רק אם את החולם הזה, אם שערות לטבור, ומטבור לניק ועיניים, דקטר, רואים את זה כשתי פסיעות או כפסיעה אחת. אם זה שתי פסיעות, אז יש פסיעות. אם זה פסיעה אחת, יש דל פסיעות. וככה הוא מונה אותם. אז לפעמים אנחנו נראה, למה הוא אומר את זה פעמיים? למה הוא לא מחליט? כי בכתבי הארי רואים פעם כתוב ה' פסיעות, פעם כתוב ד' פסיעות. אז הוא אומר, המחלוקת היא בנקודה הזאת. האם החולם הזה שמתחלק לשניים, סופרים אותו כשניים או כאחד? וכדי להבין בין את הבחינות של החולם, את זה נלמד בשור הבא בעוד כף. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, איכן היה תיקון הפרסה בעולם הניקודים? שאלה שנייה, על מה מצביע האלף במילוי הוו דסג, ומדוע ה' אינה ממולה באלף בסג? שאלה שלישית, על מה מצביע העובדה שבאב אין מילוי של אלפין, י' ז', סליחה, שאלה רביעית, כיצד הוא מדוע אור הפסג מוריד היתתה? שאלה חמישית, מה ההבדל בהורדת היתתה בעולם הניקודים מעולם התיקון? שאלה שישית, אלו בית פעולות נגרמות כתוצאה מאור הבשג בעולם הניקודים? שאלה שביעית, כיצד קיבלו אבא ואמא ד' ג' דזיווג? שאלה שמינית, מדוע מונה בעל הסולם ד' פסיעות וגם ה' פסיעות? היכן המחלוקת?
ומה הם אותם ד' או ה' פסיעות. עד כאן היום, תודה רבה.